טוב, אז במהלך הבדיקה החודשית החלטתי לעשות השוואה רגע בין המים האפורים לבין מי הברז. אגב, זה כוס ימנית עם מים אפורים, שמאלית עם מי ברז. אני כמעט ולא מצליח לראות את ההבדל. בכל מקרה, כשמכניסים את המדיד של מד המוליכות שמייצג את כמות המלחים, במים האפורים מקבלים ערכים של 1.24, במי ברז מקבלים 1.00. עכשיו נתייחס לערך ה-pH של המים. מחזירים למים האפורים והם מקבלים למעשה 7.73, שזה קצת מעל הניטרלי. אין מה לעשות, המים בארץ הם בסיסיים מאוד. ופה ה-pH הוא קצת יותר גבוה, 7.84, מאוד מאוד זניח, אבל שוב, ככל שה-pH נמוך כך טוב יותר. זהו, המים לסיכום כמעט אותו הדבר, לפחות מבחינת המראה. מבחינת מליחות, אז המים האפורים מעט יותר מלוחים, ברמת ה-10%, 15%, לא משמעותי מדי, זה נובע מתחולת הסבון שהתפרקו בתוך המים. זהו.